המטרה העיקרית היא להראות את הפנים היפות של חברי הגרים, חברי הקיבוצים והתושבים. נוכל להאיר את הפעלים ואת התמונות ואת ההוויה של שער הנגב. וזה אתגר לא פשוט, לדעת לצלם, לדעת לערוך ולהציג בפני הציבור. חשוב לי שכל מה שאני מצלם יהיה ברוח של הרצון שלי. כאן כל מה שעושים במועצה או באזור זה אנחנו ושלנו. עד עכשיו צילמנו כ-50-60 כתבות בנושאים שונים. אם זה היה בנושא של חינוך, אם זה היה בנושא ספורט ועוד נושאים אחרים. סרט שעשיתי על פרס בביקורו בנחל עוז, לדעתי היה מוצלח מאוד ונתן לי הרבה סיפוק. ליצור סרטים דוקומנטריים, לעשות משהו נוסף, איזו יצירה נוספת שלא עשיתי בעבר, בשבילי זה חוויה חדשה. קיבלתי הרבה תגובות, או יחסים מספר תגובות על עבודות שעשיתי. וכאשר אני שומע הערות חיוביות, כמובן שזה מעודד אותי. הרי כולם מצלמים בכל מיני צורות. אז למה לא להקדיש את האנרגיה הזאת לדברים כאלה שנותן סיפוק של קהילה? אנחנו זקוקים לתוספת חברים שיצטרפו לחוג. חלו הרבה שינויים בדמוגרפיה ובמבנה, ואת כל זה אנחנו צריכים כוחות עזר. אני מאמין שקהילה, כשרואה את הדברים האלה, יש איזו הרגשה פנימית של סיפוק.